מדוע אזק משרד הרווחה תינוקת בת 3 שבועות ואחר כך סירב לשחרר אותה לידי הוריה? איפה נשמע כאן דבר כזה? שידע לא תגבירו בחקימה ולשים לה אזיקון ברגל, מה אנחנו בבית סוהר? עכשיו לסיפור על תינוקת בת 3 שבועות שכבר מיום לידתה הייתה אזוקה באזיק אלקטרוני. הסיבה, שירותי הרווחה חששו שהוריה יוציאו אותה מבית החולים וטענו לאי מסוגלות הורית. פסק דין של בית משפט מחוזי קבע שהתינוקת תוחזר להוריה, אבל שירותי הרווחה ממשיכים להחזיק בה במרכז חירום. רועי כץ עם הסיפור. לפני קצת פחות מחודש, לאחר ציפייה ארוכה והתרגשות טבעית שהיא מנת חלקם של כל מי שמביאים ילד לעולם, נולדה תינוקת ה'. לא הייתה הרבה זמן. מה שלקחו אותנו בבית חולים, לא ראינו אותה, לא שמענו. כבר בחדר הלידה הרגישה האם שלוקה בפיגור שכלי קל, שמשהו מוזר מתרחש ואסור לה להוציא את ביתה מחדר הלידה. לתינוקת בת יום בלבד הוצמד אזיק אלקטרוני שמצפצף אם היא תוצא מהתינוקייה. הרגשתי שזה כמו, כאילו זה עבריינית שכאילו, שאסור לשים לתינוקת את הברגל שלה והזיקון מגיל קטן. בשירותי הרווחה טוענים שלהם אין מסוגלות הורית, ועל פי צו בית משפט הוארכה שהות התינוקת בבית החולים, ובהמשך היא נלקחה מאימה לקלט חירום שם היא שוהה עד היום. שימו לב איך נשמע ביקור בית של עובדת סוציאלית אצל הזוג. יש לי מקום טוב, יש פה ריח טוב, אווירה נעימה, בואו נקדם את הסיפור הזה. כל שותפים פה למעלה. הנה כאן פה למעלה יש חיתולים. לא, יש חיתולים. יש מעט מאוד, אתם צריכים אנחנו נגיד, מה בעיה? קונים, אוקיי, קונים. בוא נצא מתוך הנחה שיש מגבלה. גם אנשים עם מוגבלויות יכולים להיות הורים, גם אנשים עניים יכולים להיות הורים. אף אחד לא קבע, ואבוי לנו כחברה לקבוע שבמדינת ישראל הורים הם רק אקדמיים, עשירים, ממוצא אשכנזי. לפני 5 ימים הושגה פשרה בבית המשפט המחוזי, ועל פיה תינתן חופשת לידה לאב במקום לאם. כך נכתב בפסק הדין. אנו תקווה כי אכן יצליח המהלך האמור לא רק מבחינת הסכמת הגורמים הרלוונטיים למתן חופשת הלידה לאב, אלא מבחינת הצלחתו של המהלך כולו, שבסופו אכן תישאר הקטינה ברשות ההורים. אתה בטוח שאתם יכולים לגדל לבד את התינוקת? אני לא בטוח, 1,000,000% אני בטוח. מה זה בטוח? בטח, למה, אני שואל שאלה, למה אנשים חושבים שאנחנו לא יכולים לגדל? למה? התינוקת משום מה עדיין לא הוחזרה להוריה. סימני השאלה סביב התנהלות שירותי הרווחה רבים ומטרידים. כן, אז התינוקת עדיין לא הוחזרה, ועיריית תל אביב מוסרת בתגובה. שירותי הרווחה פועלים להשארת קטינים בחיק משפחתם, כאשר בית המשפט קובע תנאים לתוכנית טיפול, ולפיהם ההורים מחויבים לשתף פעולה בכמה דרכים טרם השבת הילדים לחזקתם. גורמי הרווחה העירוניים פועלים על פי החלטת בית המשפט ומכבדים את הקבוע בהן גם במקרה הזה. זו לשון התגובה.